אני על אדום. כן! אתה צריך להיות. יאמה! הקו הבא שלי זה אני? הקו הבא זה אני? לא, אני ניקו. אתה עדכן אותך כל פעם כזה שאתה חייב להחליף שם? אתה מביא לך הרב שלך? אז אתה רוצה לבוא? ניקו, פנימה, יותר פנימה, פנימה, רגל לחורג בפנים, כן. ניהו, מה?